אני מכירה את הציור הזה. אני ממש אוהבת אותו. כן, זה ציור אהוב עליי גם. זה כמעט כבר לא תמונה, זה ממש חתיכה מההיסטוריה. כן. בדרך כלל אני לא מגיע לתערוכות, אבל הרעיון של המקרנים, אתה נראה לי... תן לי לשאול אותך משהו. הבן אדם הזה נראה לך בסדר? כל אחד מחפש את תשומת לב שלו, כנראה זה הדרך שלו. כנראה. טוב, אני צריכה ללכת. מצחיק, אני דווקא הולכת לחברה שלי שהיא גם... היא עורכת וידאו. וואלה. כן. Oh. כאילו, היא לא עושה דברים כאלה. היא סתם עורכת חתונות. יש לי חתונה, לא שלי, אבל... אז אני צריך את המספר טלפון של חברה שלך. אתה רוצה את המספר של חברה שלי? כן. אוקיי, טוב, זה 0528-2966. 0528-2966. אוקיי, סבבה. אוקיי. ביי. תודה רבה לך.